גברים ונשים תוקפים אזרחית איראנית שלא אותה כיסוי ראש. היא מצלמת את התקיפה. התקרית הזאת שהתרחשה בימים האחרונים בעיר אספהאן ממחישה את הקושי שאיתו נאלצות להתמודד הנשים האיראניות. כעת המאבק של הרשויות בהן עלה מדרגה, ומסוף השבוע תאכף חובת עטיית החיג'אב באמצעים מתקדמים בהם מצלמות חכמות. با استفاده از فناوری و تجهیزات پیشرفته فرد شناسایی میشه، بهش توجه و تذکر داده میشه و بعد از اون اون فرد با مدارک معرفی میشه به دستگاه قضایی تا به موضوعش رسیدگی بکنن. כך נשמעה בשיחה איתנו אזרחית איראנית שנוהגת להסתובב בעת האחרונה ללא חיג'אב. I myself, I'm not wearing hijab and I haven't wear hijab since I guess a year now. Right now I'm really scared of this punishment and I think if they caught me on camera not wearing hijab, maybe I end up in prison. בנוסף הודיעה משטרת איראן כי תשלח הודעות אזהרה למכשירים הסלולריים של בעלי כלי רכב שיסיעו נשים ללא כיסוי ראש. אם ישובו על העבירה, המכוניות יוחרמו. Before no rules, before they were talking about this strict rules, I saw more people not wearing hijab, especially in Tehran. But now I guess everything has changed and when I go out still I see people not wearing hijab, but I guess the number is decreasing. Maybe they are afraid, maybe they are scared, which is obvious and natural. עיתונאית ששוחחה איתנו מטהרן טענה שהיא חושבת שיהיה קשה לקנוס ולהעביר הודעות לכל הנשים שלא עוטות חיג'אב. עם זאת, נשים ללא כיסוי ראש נראות בעיקר בטהרן ובכמה ערים, אך לא בכל פינה באיראן. הפגנות הענק שפרצו לפני כחצי שנה במחאה על מותה של מסע אמיני בת 22 שמתה לאחר שנעצרה בשל אי עטיית רעלה הביאו עוד ועוד נשים להופיע במרחב הציבורי גלויות ראש. החמרת האכיפה מגיעה גם על רקע תקרית שבמהלכה שפך אדם יוגורט על ראשן של שתי נשים שנכנסו לפני כשבועיים לבית עסק בעיר משהד בלא כיסוי ראש, אירוע שסוקר בהרחבה בתקשורת האיראנית והבינלאומית. When I saw that video, I said, okay, it is yogurt, but maybe they attack us with something dangerous. What should we do? How we should protect ourselves? Which is more scary than ending up in prison. המהלך האחרון של הרשויות האיראניות מוכיח שבניגוד לתקוות של נשים רבות באיראן ובמדינות אחרות, החיג'אב, אחד הסמלים המובהקים של המהפכה האסלאמית, כאן כדי להישאר.